תל אביב. אחד ברמת גן. ברמת גן. אחד בשמשון. ואחד איפה? ואחד במודיעין. במודיעין, כן. ומה אמר לו? מה שאמר לו, אמר לו. מה שאמר לו, אמר לו! מה שאמר לו, מה קוראים? אתה רוצה לשתות משהו? לא, תודה. תן לו בירה. לא, שתיתי אותה. וערק. אני רוצה לשתות זה בירה. אבל צריך להתחלח, אני הולך. היה לו יום הולדת שלשום, אתם יודעים? בן כמה? קובי עשה לו עוגה עשה לי קובי יום הולדת. ואיך יום שני טורקיה? חלפון. ומה בטורקיה? טורקיה בגל ביבנה. ומה עשית לה? דפקתי אותה. תן לה מזה. תן לה מזה. אומר שאני להתחלח, אז מה מתפעם אגיד לכם. ואם אין לי? מילי. מה אין לכם? רפי, שבת שלום. שבת שלום. תן רגע נשיקה. תן לו נשיקה, תן לו! לא תן נשיקה. ואם אין לי? מילי. לך למודי שבת שלום. מה יכולת אותם? לך למודי, תגיד לו שבת שלום. רפי, תגיד לו שבת שלום. ביי, שבת שלום. ביי מותק, תבוא.